כשנולדתי 4 קילו. גם כל השערות עמדו לי ככה כמו קיפוד. דווקא היום, כמו שאת רואה אותי, כל שערה יושבת לי טוב במקום. אבל מה לעשות, לידה זה לא רעיון עבודה, אתה לא מגיע אליה עם הספק בכיס. פטרבלוט! מה אתה צועק? מה אמרתי? פטרבלוט, ככה קוראים להם, לא פטרבלוט. עשה לי טובה. לחברים שלך שאתה ככה צועק את השם שלהם, אני באתי למצוא אצלם עבודה. תוריד ווליום. אלה לא פריירים. זוכים סדרתיים ומכרזים. מכרזים קטנים עם זנבות שמנים. זה בשבילך, דרור שגב! בשביל מה הלכת ללמוד הנדסת מכונות? מה קרה? נגמרו כל המקצועות הטובים? למה לא הלכת ללמוד רואי חשבון? חשבון! הכל בסדר, דרור! גם דיסלקציה, גם הפרעות קשב וריכוז, וכל מה שכתוב פה. אני רב תחומי. אם יש ספק, אז אין ספק. תחשוב על זה. אם יש ספק, אז אין ספק. וזה אין ספק. אבל לפעמים הבן אדם הוא בספק אם יש ספק, אתה מבין? מה שווה האהבה הכי גדולה בלי איזה קרן השתלמות. נשאר רק לצייר עץ. לצייר עץ? כך, לצייר עץ. מה, אין לי מה לעשות בחיים? תשמע, יש להם ערימות של פסיכולוגים שמומחים בלבדוק עצים. ענף אחד לא במקום והם, תאמין לי, אתה לא רוצה להיות שם. צייר לי עץ. אז תגיד לאמא שלך שהיא לא התחתנה עם טייקון, טוב? אני בסך הכל יועץ כלכלי בכיר, כן? או דון קישון, אל תהיה כל כך תמים. בעולם ילד, אין מקום לסתם חולמים. אני אבוד. אין לי עתיד. יש לך, אולי עכשיו אין לך עתיד, אבל בעתיד יהיה לך מלא עתיד.